משחקי מילים, כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בבא מתחילה. איזו מילה בבא מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בגה מתחילה. איזו מילה בגה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בדה מתחילה. איזו מילה בדה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בבה מתחילה. איזו מילה בבה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בזה מתחילה. איזו מילה בזה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בך מתחילה. איזו מילה בך מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בתה מתחילה. איזו מילה בתה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר ביה מתחילה. איזו מילה ביה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בקה מתחילה. איזו מילה בקה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בלה מתחילה.
איזו מילה בלה מתחילה? הנה, ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר במה מתחילה. איזו מילה במה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בינה מתחילה. איזו מילה בינה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בסה מתחילה. איזו מילה בסה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר באה מתחילה. איזו מילה באה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בפה מתחילה. איזו מילה בפה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בצה מתחילה. איזו מילה בצה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בקה מתחילה. איזו מילה בקה מתחילה? משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר ברע מתחילה. איזו מילה ברע מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בשה מתחילה. איזו מילה בשה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה אשר בתה מתחילה. איזו מילה בתה מתחילה?
22 אותיות. כתבה ריקי זקן. א' פותחת ראשונה, תו סוגרת אחרונה. אות ואות נכתוב בשתי ידיים, סך הכל 22. א' בראש ובראשונה, תו תמיד האחרונה. אות ואות נחבר למילותיים, סך הכל 22. 22 אותיות נפרדות ומתחברות. עשרים ושתיים אותיות, לא יותר ולא פחות. א' פותחת ראשונה, תו סוגרת אחרונה. משחק השייכות. כתבה ריקי זקן. אחד הוא שונה, אחד לא שייך. הוא יוצא דופן ומחוץ למשחק. כולם לאותה משפחה שייכים, רק אחד אחר מן האחרים. מי שונה? מי יעזור לי? מי יגלה? משחק השייכות. כתבה ריקי זקן. אחד הוא שונה, אחד לא שייך. הוא יוצא דופן ומחוץ למשחק. כולם לאותה משפחה שייכים, רק אחד אחר מן האחרים. מי שונה? מי יעזור לי? מי יגלה? משחק שייכות. כתבה ריקי זקן. אחד הוא שונה, אחד לא שייך. הוא יוצא דופן ומחוץ למשחק. כולם לאותה משפחה שייכים, רק אחד אחר מן האחרים. מי שונה? מי יעזור לי? מי יגלה?
משחק השייכות. כתבה ריקי זקר. אחד הוא שונה, אחד לא שייך. הוא יוצא דופן, הוא מחוץ למשחק. כולם לאותה משפחה שייכים, רק אחד אחר מן האחרים. מי שונה? מי יעזור לי? מי יגלה? משחק השייכות. כתבה ריקי זקן. אחד הוא שונה, אחד לא שייך. הוא יוצא דופן, הוא מחוץ למשחק. כולם לאותה משפחה שייכים, רק אחד אחר מן האחרים. מי שונה? מי יעזור לי? מי יגלה? משחק השייכות. כתבה ריקי זקן. אחד הוא שונה, אחד לא שייך. הוא יוצא דופן, הוא מחוץ למשחק. כולם לאותה משפחה שייכים, רק אחד אחר מן האחרים. מי שונה? מי יעזור לי? מי יגלה?